שמי גיל בלנדר ואני אחד מהמקימים של ארגון ביוברוד, והיום אנחנו מאוד שמחים לארח את ירון דניאלי. לפני שאני אתחיל ואתן אינטרודקשן לירון, אני רק רוצה להודות ל-MIT Israel, שזה ארגון שעוזר לנו בביצוע של הוובינר של יזמות. אז אני אתן לכם קצת אינטרודקשן על MIT Israel. MIT Israel זה תוכנית ששואבת לחזק את הקשרים בין MIT לישראל. עיקרה של התוכנית היא מסלול התמחות בין 10-12 שבועות שמיועד לסטודנטים ובוגרים טריים של MIT בחברות ובאוניברסיטאות בישראל. השנה שלך MIT ישראל למעלה מ-75 סטודנטים לישראל במסגרת תוכנית זו. אם אתם רוצים עוד פרטים לגבי MIT ישראל, אתם מוזמנים ליצור קשר עם דוד דולב. יש לנו את האימייל שלו, אז אתם בשמחה אם תשלחו לנו info@biobroad.org, אנחנו נשמח לקשר אתכם לכך. עכשיו, אני מאוד מאוד שמח להציג את ירון דניאלי. אני מכיר את ירון דניאלי משנת 2000, בדיוק דיברנו על זה לפני כמה דקות פה בוובינר. בשנת 2000 אני הייתי פוסט-דוק במעבדה של משה אורן במכון ויצמן, והגיע קנדידט לפוסט-דוק, וזה היה ירון. אני מאוד מאוד התרגשתי לקבל אותו, כי אני הייתי הפוסט-דוק היחידי שעובד על הזדקנות או אייג'ינג במעבדה, וירון היה בן אדם שסוף כל סוף הבין מה אני עושה, במעבדה שכולה התרכזה בקנסר, אז זה היה מאוד מרגש שיהיה מישהו שאני אוכל לדבר. ירון עשה את הדוקטורט שלו ב-NYU בניו יורק, ואז הוא עבר למכון ויצמן, התחיל לעשות פוסט-דוק במכון ויצמן, ואז תוך כדי הפוסט-דוק, מסיבות משפחתיות, הוא החליט לעבור ל-NIH ולעשות שנה או שנתיים פוסט-דוק שם, זה היה ב-NIH של הטריאנגל. אז הוא חזר למעבדה של משה, תוך כדי כך הוא גם עשה MBA. אני רוצה לציין שירון הוא בחור מאוד אמביציוני, ובערך בגיל 30 היה לו PhD, MBA ופוסט-דוק. ואז הוא עבר לתעשייה, עבד בכמה חברות, נמכר כמה חברות, והפך להיות ה-CEO והפרזידנט של חברת אלקוברה, ולפני פחות משנה החברה הזאת עברה הנפקה בנאסדאק, אז זה מאוד מרגש לארח פה מישהו שיכול לספר לנו איך הוא עבר מ-being PhD student, פוסט-דוק, למנכ"ל חברה וגם להביא אותה לנאסדאק. אז בלי further introduction, it's a great pleasure to host you, Ron. תודה, גיל. אני לא, הדבר ראשון, שמישהו רק יסמן לי שעדיין שומעים אותי. שומעים אותך. סבבה, יופי. ואני מתנצל מראש, אני אנסה כמובן לעשות את כל השיחה הזאת בעברית. אני בטח אגלוש פה ושם לאנגלית, ואני מניח שזה בסדר מבחינת כולם. אז כן, את גיל ואני מכירים הרבה מאוד שנים, וגם אני מאוד שמחתי להכיר את גיל במעבדה במכון ויצמן. למי שהיה במעבדות במכון ויצמן מבין שמעבדות מכון ויצמן, הגודל שלהם הוא סדר גודל של ארון walk-in closet כזה, ארון בגדים אמריקאי טיפוסי, ולכן זה מאוד חשוב שאת החדר שאתה חולק במכון ויצמן וה-60 סנטימטר בנץ' אתה חולק עם בחור שאתה סומך עליו ומעריך אותו, ולי ולגיל היה כיף ביחד, עד שכל אחד מאיתנו הלך לדרכו. אז תודה על ההזמנה, ושמחתי עליה, ואני שמח לדבר איתכם. אני הכנתי איזושהי מצגת על בסיס השאלות שנתבקשתי לענות עליהן, ואני אעשה את זה מאוד לא פורמלי. אני רוצה באמת לספר לכם קצת על הדרך שאני עברתי, ותוך כדי כך לספר על הכנות בדרך. אני כן חייב, אני מתנצל להראות לכם את השקופית הבאה, שקופית מספר 2, ולמי שנמצא על הטלפון, זה שקופית מאוד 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 עמוסה במלל, שנקראת Forward Looking Statement, והסיבה לשקופית הזאת, שאני מן הסתם מספר לכם דברים על העבודה שאני עושה בארבע שנים האחרונות באלקוברה, באלקוברה כחברה ציבורית. כל מצגת שאני נותן על אלקוברה חייבת להיות, ההקדמה שלה חייבת להיות אותה שקופית שאני מראה לכם, אז אני בטוח שבשניות האחרות קראתם את השקופית בעיון ואנחנו יכולים להמשיך הלאה. אז זאת התמונה המהממת שלי מהוובסייט של אלקוברה, בטח יש קצת פחות מחמיאות
בגוגל. אני בן 38, גר בתל אביב, נשוי פלוס שלושה ילדים מדהימים, שני בנים ובת, בן בן 7.5, עוד אחד בן 5, ובת קטנה ומקסימה בת 2.5. אני נולדתי בישראל בשנת 1975, וגדלתי בישראל, ובעצם לקראת סוף בית הספר היסודי, ההורים שלי ירדו מהארץ ועברו לפלורידה. אני סיימתי שם תיכון ועשיתי תואר ראשון בביולוגיה, ובגיל, קצת לפני גיל 20, עם סיום התואר הראשון שלי, התקבלתי לתוכנית הישירה לדוקטורט ב-NYU, בבית ספר לרפואה של NYU, ולמרות שהיו לי כמה התלבטויות, החלטתי ללכת על זה. ביליתי את השנים 96 עד 2000 בתוכנית הדוקטורט של בית ספר לרפואה של NYU, הייתי במחלקה לביוכימיה ועשיתי מחקר מאוד בסיסי בתחום של שכפול של DNA של וירוסים, viral DNA replication, ובסוף שנת 2000 עמדתי בצומת דרכים שבה קיבלתי מענק מאוד יפה מהאמריקן קנסר סוסייטי לפוסט-דוק, ואת אותו מענק יכולתי לקחת לכל מעבדה ולכל מוסד שבו בחרתי ללכת, והרגשתי שזה הזמן הנכון לנסות לחזור לארץ. הייתי אז כבר במערכת יחסים עם מי שהפכה להיות אשתי מאז, והחלטנו לנסות לגור ביחד בארץ. חזרתי לארץ, התראיינתי במספר מקומות, והחלטתי להצטרף למעבדה שגיל כבר הזכיר, המעבדה של פרופסור משה אורן במכון ויצמן. שם עבדו בעיקר על סרטן, למרות שגם גיל וגם אני מצאנו את עצמנו עובדים על פרויקטים קצת אחרים. כמו שגיל סיפר, לאחר שנה אשתי היקרה, לאחר שהביאה אותי לארץ, החליטה שהיא בעצם רוצה לעשות תואר שני באוניברסיטת דיוק בצפון קרוליינה, וכדי לא להרגיש שלגמרי עבדו עליי, סידרתי לעצמי visiting fellowship כזה במוסד של ה-NIH היחיד מחוץ לוושינגטון, שהוא המוסד של ה-NIH שנמצא ב-Research Triangle Park בנורת קרוליינה, וביליתי שם כמעט שנה, on and off, וכשאשתי סיימה את לימודי תואר השני ואני סיימתי את הפלושיפ, חזרתי לארץ. התחלתי את לימודי ה-MBA שלי, ואולי נדבר על זה תכף קצת יותר, בעצם עם חזרתי לארץ, כשהפוסט-דוק שלי התחיל להסתיים והרגשתי שבעצם אני עשוי להיבלט לשוק בלי איזשהו יתרון יחסי מובהק על פני עשרות אם לא מאות הבוגרים שכאן לפחות בישראל נפלטים לשוק מדי שנה, ולהבדיל מאמריקה האפשרויות התעסוקה שלהם כאן הן מאוד מאוד מוגבלות. התחלתי את ה-MBA, לא ידעתי כיצד אני אתחבר לזה, והאמת היא שכפי שאספר לכם מיד, אני חושב שהתואר היה תואר נפלא, מעשיר, מעצים, ואני ממליץ מאוד מאוד בחום לאנשים לעשות את התואר הזה. ב-2003 סיימתי את הפוסט-דוקטורט שלי, שלוש שנים של פוסט-דוקטורט, ולקחתי את הג'וב הראשון שלי בתור מנהל פרויקט במעבדה בחברה שאז הייתה חברה קטנה בשם גמידצל, חברה ירושלמית. נסעתי יום-יום במשך 5 שנים מתל אביב לירושלים. מהר מאוד בגמידצל הצטרפתי באיזושהי נקודה בזמן שהחברה הייתה בצמיחה ובתנופה מאוד משמעותית, והניסיון שלי, ואני לא אתבייש להגיד, האמריקאיות שלי וגם לימודי ה-MBA שלי פתחו בפני הזדמנויות לקחת תפקידים שהם יותר בתחום ה-Business Development, ומצאתי את עצמי כעבור שנתיים בעצם מכהן כסמנכ"ל הפיתוח העסקי, VP Business Development של גמידצל. ניהלתי בעצם 3 עסקאות מאוד מהותיות במהלך השנים האלה עבור גמידה, כולל לייסנסינג, עסקאות לייסנסינג, אבל העסקה המהותית ביותר הייתה עסקה שבה גמידה וטבע החליטו על שיתוף פעולה לפיתוח המוצר המוביל של גמידה. הם חברו ביחד והקימו חברת בת שנקראה גמידה טבע ג'וינט ונצ'ר, הכניסו לחברה הזאת משהו כמו $50 מיליון,
ובעצם בחרו בי לנהל את חברת הבת הזאת. אז בשנים 2006 ו-2007 נהלתי בעצם את המיזם המשותף הזה של גמידה וטבע, שהיה מאוד מיוחד מכיוון שמצד אחד הגעתי מחברה קטנה, סטארט-אפיסטית, גמישה, אוהבת סיכון, אבל מצד שני כל ההתנהלות במהלך השנתיים האלה הייתה תחת המטריה המאוד מסודרת ומאורגנת ונוקשת של טבע, תקופת לימוד מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאתגרת. ב-2007 פנה אליי יזם סדרתי ישראלי מוכר בשם דוקטור שמעון אקויז, שעשה חייל בהנפקה של מספר חברות ישראליות, בעיקר בתחום האסתטי, כמו לומניס וסינרון, והציע לי למנכ"ל חברה צעירה בתחום ההחדרה של תרופות, מה שנקרא drug delivery, ולמרות שזה לא היה תחום המומחיות שלי, וגם לא לגמרי הייתי צריך לעזוב את גמידה, היו לי עוד שנים שהייתי יכול להישאר שם, חשבתי שזה יהיה אתגר מאוד משמעותי, ובעצם הצטרפתי לחברה, בין 2007 ל-2010 מנכלתי את החברה הראשונה שלי, חברה בשם ננוסייט, עם טכנולוגיה ממש מדליקה להחדרת חומרים דרך האור, בעזרת האוקצנים הטבעיים של מדוזות ושושנות ים. אני ממליץ לכולכם ללכת לאתר האינטרנט של החברה ולראות מה היא עושה, חברה מאוד מעניינת. עם הצטרפותי לחברה, אנחנו עשינו רה-ארגון מאוד מהותי בחברה לתחום הקוסמטי, והתחלנו לייצר שיתופי פעולה עם ענקיות קוסמטיקה כמו קולגייט פלמולי ואסטל לאודר, ולאחרונה גם התבשרנו על שיתוף פעולה עם לוריאל. שוב, תהליך ושנים מאוד מעניינות, שאולי פחות ברמה המדעית-טכנית, אבל בעצם לעשות מין רה-ארגון לחברה, ולחשוב מחדש על איך היא אמורה להיות בנויה, באיזה אפליקציות כדאי לכוון את הטכנולוגיה, להכניס אנשים חדשים למערכת, לנהל דירקטוריון, לעשות גיוסי כספים, תהליכים מאוד מעניינים. אבל איפשהו בלב התגעגעתי לעולם הפארמה ולעולם התרופות ולעולם שממנו באתי, וב-2010 קיימתי פגישה שלא הייתה אמורה להיות רעיון עבודה, עם זוג יזמים בשם דוקטור דליה מגידו ומר אודי גלבוע, וזוג היזמים האלה סיפר לי על חברה צעירה בשם אלקוברה שהם הקימו שנתיים קודם לכן ב-2008, ושהם רצו עזרה במחשבה לאן לקחת אותה, ואני מיד אספר לכם קצת יותר על הסיפור הזה, כי אני חושב שהוא סיפור מדליק. אני מאוד מאוד התחברתי לסיפור וראיתי את הפוטנציאל העצום שלטעמי היה קיים בטכנולוגיה הזאת, במולקולה הספציפית הזאת, וב-2010 בעצם הצטרפתי לאלקוברה. ולפני שאני עובר לספר קצת יותר לעומק על אלקוברה, שהיא סיפור מעניין בפני עצמו, אני אשלים את התמונה ואגיד שבמקביל לאלקוברה, אני משנת 2010, ראש התוכנית לתואר שני במנהל עסקים לבוגרי מדעי החיים במכללה למנהל בראשון לציון, מה שנקרא Bio-MBA, במכללה למנהל. זו תוכנית שהקמנו אני ופרופסור אבי קרסיק ב-2010, ומטרתה להיות בעצם תוכנית מיוחדת לתואר שני למנהל עסקים במכללה למנהל, שמיועדת לבוגרי מדעי החיים. יש לנו בכל שנה בין 30 ל-40 סטודנטים שהם כולם עובדים בתעשייה הישראלית בתחומים מאוד מגוונים, שיווק, רגולציה, פיתוח, כספים, פטנטים, you name it, חברות גדולות, חברות קטנות, מנכ"לים, סמנכ"לים, אנשי שיווק, והם עוברים בעצם תוכנית שהיא MBA, תוכנית שהיא תואר שני למנהל עסקים, אבל שעולמות התוכן, למשל כשלומדים שיווק, אז לא לומדים רק אינטל ו-IBM ווולמרט, אלא גם לומדים פייזר ואסטרזנקה וקובידיאן. וכשלומדים לא יודע, ניהול סיכון, אז אתה לא לומד רק ניהול סיכון פיננסי, אלא אתה לומד את זה גם באספקט של פיתוח רגולטורי של תרופות ומכשור, אתה לומד גם דברים על אספקטים כמו זון, תוספי תזונה. ניסינו בעצם לבנות על הבסיס של התואר השני במנהל עסקים, איזושהי העשרה שהיא מיוחדת
לאנשים שהם יוצאי האקדמיה של מדעי החיים ועובדים בתעשייה. אין תוכנית כזאת בישראל, אנחנו במחזור החמישי כבר, והיא הצלחה מאוד גדולה, חלקית כמובן בגלל החלק האקדמי שלה, אבל מה שגילינו מעבר להכל, זה שאנחנו בעצם מייצרים נטוורק מאוד חזק כיום של כבר למעלה מ-100 בוגרים של עובדי תעשייה בכירים, שבעצם נשארים בקשר אחד עם השני, עובדים ביחד במהלך שנתיים, ואז גם לאחר התואר נשארים בקשר ומייצרים איזשהו גרעין מאוד אינטנסיבי ואינטימי של תעשיית הביו, שבעצם לא קיים לנו כל כך בארץ. וזה הפך להיות החוזק הגדול והאפיל של התוכנית, כי ככל שסטודנטים בארץ מסיימים תארים ראשונים, שניים, שלישיים ופוסט-דוק, ובעצם מתחרים אחד בשני ללא ניסיון על, על, על משרות מאוד ספורות כאן בתעשייה בארץ, הנטוורקינג שאנחנו מאפשרים בתוך התוכנית שלנו, מאפשרת להרבה מהם להתקדם בצורה הרבה יותר מהירה והרבה יותר איכותית במקומות העבודה וגם למקומות עבודה אחרים. אז אני מאוד גאה גם ביזמות הקטנה הזאת, לא רק באלקוברה שבה אני מאוד גאה, וזו תוכנית שמאוד קרובה לליבי, ואני מאוד שמח לספר לכם גם עליה. בשארית הזמן אולי אני אדבר קצת יותר על אלקוברה. אלקוברה היא סיפור די מדליק של יזמות ישראלית, היא גם הסיפור שלי האישי בארבע שנים האחרונות. ברמת ה-high level introduction, אנחנו חברת פרמצבטיקה בשלבים קליניים, בשלבי פיתוח. אנחנו נבחרים בנאסדק, הסימבול שלנו, מה שנקרא הטיקר של אלקוברה זה ADHD, ואתם תכף תבינו למה, אנחנו מפתחים תרופה להפרעות קשב וריכוז, או ל-ADHD. כפי שגיל סיפר, אני הנפקתי את החברה במאי 2013, אז אנחנו בשבוע הבא חוגגים שנה להנפקת אלקוברה. רק לשם העניין, החברה הונפקה ב-21 במאי 2013 ב-$8 למניה, ואני מציץ עכשיו באייפון שלי כדי לתת לכם עדכון חי מהשטח, המניה היום, קצת פחות משנה אחרי, ב-16.41 דולר למניה, עם 14 מיליון מניות רשומות למסחר, כלומר סדר גודל של 250 מיליון דולר או קצת פחות ממיליארד שקל שווי שוק. המזומן שלנו בסוף שנת 2013 היה קצת יותר מ-50 מיליון דולר, תוצאה של שני גיוסי כסף שעשינו בבורסה ב-2013, וזה בעצם מאפשר לחברה להתקיים ולממן את כל פעילותיה לשנתיים הבאות, ואנחנו ממוקדים בפיתוח של מוצר מסוים בשם MDX, Methadoxin Extended Release, לטפל בכל מיני הפרעות קוגניטיביות, מה שנקרא Cognitive Impairments או Cognitive Dysfunctions, וכמובן האינדיקציה המובילה שלנו זה הפרעת קשב וריכוז, אבל אני גם אספר לכם על דברים אחרים שאנחנו עושים. עכשיו הסלייד הבא, הסלייד 5, הוא בעצם הסיפור המדליק מאחורי אלקוברה. הכנתי את השקופית הזאת במיוחד בשבילכם, ואני הייתי שמח לספר לכם איך הדברים התחילו, כי אני חושב שכל הסיפורים הטובים בפארמה מתחילים ומתקדמים בצורה מאוד מיוחדת. אז אני, סליחה, הייתי צריך לקחת כוס מים. התמונה בצד שמאל למעלה היא תמונה של צפון איטליה, יקב בצפון איטליה, ושם בעצם הסיפור של אלקוברה מתחיל בתחילת שנות ה-2000. אחד מהמקימי אלקוברה, דוקטור דליה מגידו, הייתה בטיול לטעימת יינות עם הבן הבכור שלה, והם טיילו בין היקבים וטעמו יינות. דליה היא רופאת משפחה שכבר 20 שנה מתעסקת ביזמות, ובזמן שהם טועמים את היינות, דליה התחילה להיות קצת שיקורה מטעימת היינות, אבל הבן שלה לא נהיה שיקור, והוא פנה לאמו הרופאה ושאל אותה, תגידי אמא, איך זה שאנחנו שותים את אותו כמות יין, ואת כבר נהיית שיקורה ואני לא? ודליה, שהיא כמובן רופאה בנשמה, הסתובבה לבנה ואמרה לו, גור,
הסיבה לכך היא שיש אנזים בגוף שנקרא אלכוהול דיהידרוגנז, ותפקיד האנזים הזה הוא לפרק את האלכוהול ולסלקו ממערכת הדם, ולנשים יש פשוט כמות פחותה של אלכוהול דיהידרוגנז מגברים, ולכן בהינתן אותה כמות של אלכוהול, אני נהיית שיקורה יותר מהר. גור הסתכל על אמא שלו, ובלי בלבול אמר, אמא, זה צריך להיות הסטארט-אפ הבא שלך. תמצאי תרופה שנשים יכולות לקחת, ואז הם יוכלו לשתות כמו גברים. יעלה להם את האנזים הזה, הם יפרקו את האלכוהול כמו גברים, והם לא יהיו שיקורות לפני שהגברים שיקורים. דליה הסתכלה על הבן שלה, תעיקה את הרעיון איפשהו במוח, והמשיכה הלאה. ב-2007 דליה נתקלה במולקולה בשם מתדוקסין, שאושרה במספר מדינות בעולם, לא בארצות הברית, לא במערב אירופה, לא בקנדה, אבל בעיקר במדינות כמו רוסיה ותאילנד וסין, לטיפול במחלות כבד כתוצאה משתייה מוגזמת של אלכוהול. והמנגנון של מתדוקסין במחלות האלה לא היה ברור, ודליה הניחה, זכרה את הרעיון של גור ובדתה היפותזה שבעצם מה שהתרופה הזאת עושה זה מעלה את כמות האלכוהול דיהידרוגנז, ולכן היא החליטה לפתוח את חברה ביחד עם שותף עסקי שהיה לה בזמנו אודי גלבוע, והחברה שהוקמה, הרעיון בה היה שאנשים ששותים יותר מדי אלכוהול בבר בלילה ייקחו את התרופה הזאת, התרופה הזאת תעלה את רמות האלכוהול דיהידרוגנז בדם, ואז הם יוכלו כעבור זמן קצר להיכנס לאוטו ולסוע בחזרה הביתה, בלי לדרוס אף אחד בדרך או להיכנס בעמוד או בעץ. והם קראו לחברה שהם הקימו ב-2008 אלכוברה, ואלכוברה זה בעצם שילוב של המילים אלכוהול וסובריילי. הרעיון היה לפתח תרופה שבעצם תשרה פיקחות מיידית באנשים כשהם רוצים. איזושהי תרופה שתעלה במהירות את האנזים, תוריד את כמות האלכוהול ואנשים יוכלו לחזור הבית. וב-2009 החברה ערכה את הניסוי הקליני הראשון שלה, אני תמיד צוחק, הגיוס לניסוי הזה היה הגיוס המהיר ביותר לדעתי בתולדות הניסויים הקליניים בהיסטוריה. גייסנו 40 חבר'ה צעירים ובאופן שהוא דאבל בליינדד, כולם שתו הרבה מאוד אלכוהול, וחצי מהם לקחו פלצבו וחצי מהם לקחו תרופה בצורה בליינדד, והתחלנו למדוד את כמויות האלכוהול בדם שלהם. הרעיון היה לנסות ולהוכיח שכמויות האלכוהול בדם באלה שלקחו תרופה ירדו בקינטיקה מהירה יותר בפחות זמן מאשר אלה שלקחו פלצבו. למזלנו, חוץ מלבדוק את כמויות האלכוהול בדם, ורצינו הרי להראות שגם התפקוד שלהם השתפר, גם בדקנו לאורך הזמן כל מיני תפקודים נוספים שלהם על סימולציה של נהיגה, מבחן זיכרון, מבחנים ממוחשבים של קשב וכו' וכו'. כאשר הניסוי התקדם, החוקר בהדסה, הניסוי הזה התקיים בהדסה, כאשר אמר חברים, אני יודע שזה אמור להיות ניסוי מה שנקרא blinded, כלומר אני לא אמור לדעת מי מקבל תרופה ומי מקבל פלצבו, אבל חצי מהאנשים נכנסים אליי לחדר לאבלואציות והם מרוחים לגמרי, אי אפשר אפילו לנהל איתם דיאלוג. בחצי השני נכנסים וזה כאילו הם לא שתו טיפה של האלכוהול. אז היה לנו מושג מאוד מוקדם שהניסוי מצליח. לעומת זאת, כשהתחלנו לקבל את תוצאות המעבדה, גילינו לדאבוננו שלתרופה לא הייתה שום השפעה על כמות האלכוהול בדם. זאת אומרת, בין אם מטופל לקח כדור מתדוקסין או כדור פלצבו, הזמן הסילוק של האלכוהול מהדם היה 6 שעות, הוא לא התקצר והוא לא נהיה יותר מהר. לעומת זאת, כל המבחנים הקוגניטיביים והמוטוריים שערכנו למטופלים הראו שמי שלקח את התרופה, למרות שכמות האלכוהול בדם שלו הייתה מאוד מאוד גבוהה כמו הפלצבו, חזר בעצם לתפקוד מוטורי וקוגניטיבי זהה למה שהוא היה לפני שהוא התחיל לשתות. כלומר, זה לגמרי נרמל את היכולות הקוגניטיביות והמוטוריות של אנשים שהם באופן לגלי שיקורים, כאשר אלה על פלצבו כמובן היו שפוכים לחלוטין.
כלומר, התוצאה של הניסוי הכושל הזה הייתה שהתרופה בכלל לא משפיעה על כמויות האלכוהול בדם, רק מה שכן, יש לה אפקט מאוד חזק ומאוד מובהק על היכולות הקוגניטיביות של אנשים שיש להם איזושהי בעיה קוגניטיבית, במקרה שלנו, אנשים שיקורים. אחד המבחנים שהשתמשנו באותו מבחן היה מבחן שנקרא מבחן הטובה, למרות שמו זה לא מבחן ישראלי, הטובה זה ראשי תיבות של Test of Variables of Attention, מבחן למדדי קשב, מבחן אמריקאי שפותח בהרווארד לפני בערך 30 שנה, וזה מבחן שהראה הידרדרות במדדי הקשב, הידרדרות מאוד קשה במדדי הקשב לאנשים שהם שיקורים, ואנשים שלחו את התרופה מאוד מאוד השתפרו עליו. וכשהסתכלנו על המבחן הזה, אחד הפסיכולוגים העיר לנו שזה בעצם מבחן קלאסי לבדיקת קשב ותגובה לתרופות כמו ריטלין ואדרל באוכלוסיית הפרעות קשב. הוא אמר, תקשיבו, אם התרופה שלכם ככה משפיעה על הטובה, שווה לבדוק את זה בהפרעות קשב וריכוז. ובעצם ב-2010, שנה לאחר מכן, החברה ערכה את הניסוי הראשון בקרב 40 מבוגרים עם הפרעות קשב וריכוז, והראתה שלאחר מתן חד פעמי של התרופה הזאת, במדידה של 60 דקות לאחר מתן חד פעמי של התרופה, יש שיפור מאוד מאוד משמעותי, סטטיסטי ומיידי וחזק, ביכולות הקשב של מבוגרים עם הפרעות קשב, ובעצם כאן החברה נולדה מחדש באמצע 2010, עם התוצאות הראשוניות של אפקט במדדי הקשב. בנקודה הזאת אני הצטרפתי לחברה ביוני 2010, ובעצם אני רוצה מאוד בקצרה לעבור על מה קרה בשלוש שנים הראשונות של החברה, כי גם שם יש לקחים מאוד מעניינים. אז התחלנו בזה שהיה לנו איזושהי הוכחה מוקדמת בניסוי עם 40 מבוגרים, שיש לנו איזשהו יתרון ויכולת להיטיב את יכולות הקשב בצורה די מיידית במבוגרים עם ADHD. על בסיס הניסוי הזה, אני חזרתי לקולגות שאיתם עבדתי במשך שנים ארוכות בטבע, וגייסתי $5 מיליון לחברה מטבע, עם אפשרות לטבע, אפשרות עתידית לטבע, לרכוש את החברה בעתיד עבור סכום שלא פורסם. בעזרת הכסף הזה, החברה ניהלה ניסוי שלב שני, Phase 2B, עם 120 מטופלים, ניסוי שהיה רב מרכזי בישראל למשך 6 שבועות, בעצם ניסוי דומה לניסוי פייז 3 בכל האספקטים שלו, כלומר באספקטים של המטופלים, של משך הטיפול, אבל רק קצת יותר קטן, 120 מטופלים. התוצאות האלה פורסמו בסוף 2012, והראו תוצאות מובהקות סטטיסטית מאוד יפות של התרופה מול פלצבו. חרף התוצאות היפות האלה הוא בעיקר בגלל חילופי הנהלה ועניינים פנימיים של טבע. טבע החליטה לא להמשיך את או החליטה לא להחליט בעצם בסוף 2012, ועל קוברה נקלעה לצומת דרכים מאוד מורכבת, שהרבה מאוד חברות באותו התקופה נקלעו, של היה צורך לחזור לשוק ובעצם לגייס כסף לחברה. בסיבוב שאני עשיתי אצל משקיעים פרטיים ואצל קרנות הון סיכון בישראל, גיליתי שהשווי שהם מעוניינים לתת לחברה לטעמי ולטעם הדירקטוריון היה מאוד נמוך. ולכן הצעתי לדירקטוריון, אנחנו מדברים כבר על הרבעון הראשון של 2013, שאנחנו נעשה סיבוב בניו יורק ונדבר עם כל מיני בנקים, בנקאי השקעות, כדי לראות האם יש אלטרנטיביות פיננסיות לאלקוברה. בסיטואציה הזאת היה שילוב די מיוחד של מזל ושכל. אני הייתי רוצה לתת לזה לפחות 50-50, אבל עם יד על הלב, כנראה היה כאן הרבה יותר מזל משכל. ברבעון הראשון של 2013, שוק ההנפקות של תחום הביוטק בארצות הברית התחיל לרתוח, ולכן למרות שהשאיפות שלי היו לגייס תחומים יחסית קטנים בכל
כל מיני טריקים יחסית מוזרים של מיזוג הופכי או כל מיני דברים כאלה. לכל בנק שאני הלכתי ישר עלה לפרק האפשרות להנפיק את אלקוברה בנסדק ולגייס סכומים יפים לאלקוברה בנסדק על בסיס התוצאות הקליניות היפות של אלקוברה. ואכן בינואר 2013 הגשנו תשקיף. בשביל הקטע אני לא אספר לכם איזה מאמרים שליליים ומלאי עין הרע עשו לנו כאן בעיתונות הישראלית לקראת אותה הנפקה, אבל לנו היה מאוד ברור שהשוק האמריקאי שמבין את הפוטנציאל העצום בשוק ה-ADHD ויודע להעריך דאטה קליני בניסוי שהוא רובסטי, ניסוי שהוא גדול, ניסוי שהוא מבוקר היטב, יקנה את הסיפור. ואכן ב-21 למאי הנפקנו את נסדק בבורסה. יש שם תמונה קטנה מהטקס שנערך שבועיים אחרי בצלצול הפעמון של בורסת הנסדק, מעמד מאוד מיוחד ומרגש, בטח עבור בחור כמוני, שכמו שגיל סיפר, 10 שנים לפני זה עוד היה פוסט-דוק במעבדה במכון ויצמן. אני גם רוצה להגיד, בנקודה הזאת שבה אתם רואים את התמונה, לאלקוברה היה עובד אחד ויחיד, והוא היה המנכ״ל שלה, אני. חברה הונפקה עם פחות מ-$100,000 בבנק, ועם עובד אחד שעובד מתוך משרד בתל אביב. וזה אולי שיעור לזמן אחר, איך בכלל דבר כזה קורה, אבל דבר כזה קורה בשילוב מאוד ייחודי, כמו שאמרתי, גם של, אני חושב, ערך מאוד ברור שאלקוברה ידע להציג למשקיעים על תוצאות קליניות מובהקות, וגם שוק ביוטקי שבמאי 2013 ראה ממש את השיאים היפים ביותר שלו ב-2013, זה חזר על עצמו גם באוקטובר 2013, שאלקובר גייסה $38 מיליון נוספים, שם כבר היו, לדעתי באוקטובר 2013 כבר היינו 6 עובדים, ואני שמח לבשר שב-1 במאי גייסנו את העובד ה-13 שלנו. אז במהלך השנה האחרונה גדלנו בקצב לא קטן, שזה אתגר ניהולי בפני עצמו. מצד שני, אנחנו עדיין חברה שמנהלת ניסוי קליני גלובלי גדול בפייס 3, נבחרת בנסדק ב-$250 מיליון, אבל יש לנו 13 עובדים, 10 עובדים במשרדים כאן בתל אביב, ועוד 3 עובדים בחברת הבת האמריקאית שלנו שיושבת בפילדלפיה. מה שאני מציע, וגיל, סיגל, אם לא בא לכם אז תגידו לי, אני הייתי רוצה לעשות הפסקה, ולפני שאני מתחיל לפטפט על אלקוברה וכמה היא חברה מדהימה וכמה כל מה שאנחנו עושים זה דבר מדליק, אולי נעצור וניתן פתח לשאלות ולאיזה דיון על הדברים שדיברתי עד עכשיו, כי אולי זה לא פחות מעניין וחשוב ממה שאני הולך לספר על אלקוברה. אוקיי, למי שיש שאלות, אז אתם יכולים להשתמש בצ'אט ולעשות טייפינג של כמה שאלות, ואולי אני אתחיל עם שאלה אליך, ירון. מה גרם לך לעשות את המעבר מפוסט-דוק להיות, להיכנס לתעשייה ולחלום על ניהול חברה? וואי, אני רוצה להגיד שזה קרה באופן מכוון ומדויק. אני חושב שיש כאן כמה דברים. תראה גיל, עם יד על הלב, אני לא הייתי המדען הכי טוב במעבדה של משה אורן או בכלל. אני אהבתי לנהל את הפרויקט, אני אהבתי לתכנן את הניסויים, אבל מאוד לא אהבתי את האופן שבו מחקר מתקדם בצורה מאוד איטית, עם חזרות אינסופיות. אני למדתי על עצמי שאני הרבה יותר people's person, והרבה יותר בן אדם שאוהב את האסטרטגיה של הדברים, את התכנון של הדברים, מאשר בן אדם שאוהב עם הפיפטור לעבוד במעבדה. הדבר הזה התחזק באופן פנומנלי בלימודי ה-MBA שלי. אני יכול להגיד שלימודי ה-MBA עשו לי סוויץ'. כשאני למדתי את ה-MBA,
אני גיליתי עולם שאליו התחברתי והתקרבתי בצורה שלא חשבתי שאני אתחבר. אני בחור שמגיל 17 לומד ביולוגיה. Okay, מגיל 17 עד גיל 25, בעצם 28, שסיימתי את הפוסט-דוקטורט שלי, למדתי ביולוגיה, וחשבתי שזה כל העולם, וזה עולם במלואו, ואני יכול להגיד לכם, וזה גם אגב הסיבה שאני בניתי את תוכנית ה-MBA, אני חושב שתואר MBA הוא תואר נפלא, הוא מעשיר, והוא מרחיב אופקים, זה כמו, אני אומר את זה תמיד לסטודנטים, זה כמו לגלות שאתה בעצם הלכת כל החיים עם רטייה על אחד מהעיניים שלך, ואתה בטוח שאתה רואה הכל, ואתה בטוח שאתה מבין הכל, וברגע אחד אתה מסיר את הרטייה ואתה מגלה שיש רבדים לחיים שלך, להתנהלות שלך, לעסקים שלך, למערכות היחסים שלך, שאתה פשוט לא היית מחובר אליהם, לא ידעת לנתח ולהבין אותם, לא ידעת לדבר עליהם, ובשבילי זה היה כמו לגלות עולם חדש ונפלא, והחיבור בין שני הדברים האלה, פלוס פשוט, לא נעים להגיד, להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, בגמיד הצל ב-2003, פשוט אפשר לי לקחת את שני הדברים האלה ולהתקדם ביחד. עכשיו גיל, שלא יהיה ספק, אני מנכ"ל שמעורב בצד הפיתוחי, ברמות הרבה יותר גבוהות ממה שאני מכיר מנכ"לים אחרים. בסוף אני PhD, אני מבין בקליניקה ובפרי קליניקה ובתכנון ניסויים לא מעט. לעובדי המו"פ שלי לא קל איתי, אוקיי? הדיאלוגים שלנו הם עמוקים. ומצד שני, אני גם מנהל. אני היום בבוקר היה לנו את הדיווח של הדוחות הכספיים של הרבעון הראשון, ואני עושה רואוצ'וז עם משקיעים, ואני בבורסה, ואני, אתה יודע. אבל זה שילוב של להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, עם הסט הנכון של המיומנויות. אחלה. ירון, יש פה כמה שאלות משירה, שנמצאת במפתיע גם בנורת' קרוליינה, אז אתה רוצה שאני אקריא לאותם, או שאתה יכול לקרוא? אני רואה אותם, אז השאלה הראשונה, שתי שאלות, אני רואה, השאלה הראשונה, האם אני חושב שקרייר פאס של סוויצ'ינג כל שנתיים או שלוש זה טיפיקל? אז אני לא אפגע מהשאלה, אני אגיד שדבר ראשון, אני ביליתי 5 שנים בגמידה, ואני מסיים את השנה הרביעית שלי באלקוברה, בלי כוונות לעזוב, אלא אם כן יזרקו אותי מפה. 3 שנים שלי בננוסייט הייתה תקופה קצרה, קצרה מדי לטעמי, ואני לא חיפשתי לעזוב, וננוסייט הייתה חוויה נפלאה, רק שבסוף אני הייתי חייב להיות אמיתי עם הרצון שלי לחזור לעולם הפארמה, ולא להמשיך לעבוד בעולם הקוסמטיקה והאסתטיקה, שלשם ננוסייט הלכה והתקדמה. שוב, היה לי מעניין לנהל את ננוסייט ולגייס עובדים ולבנות מערך ייצור ולקיים את שיתופי הפעולה עם חברות הגלובליות הגדולות, אבל חלק מזה, לפחות עבורי, זה גם השליחות הזאת של לפתח מוצר שעונה על צורך רפואי אמיתי מהותי. וכשעל קוברה הגיע וראיתי את היכולת לפתח תרופות לתחום הנורולוגיה, זה פשוט הקסים אותי, ואני בלב מאוד כבד אגב עזבתי. אבל גם בתקופה שלפני בגמידה וגם בתקופה שאחרי עכשיו בעל קוברה, אני נמצא שנים ארוכות, ואני באמת ממליץ, ואני מוצא הרבה אנשים שנמצאים שנה, שנתיים באיזה מקום, וכבר מגרד להם לעזוב, אני לא ממליץ לעשות את הסוויצ'ים האלה באופן כל כך תחוף. לגבי שאלתך השנייה, כמה אני חושב שזה עזר ה-MBA ליכולת שלי לנהל, אז אני הולך להגיד משהו שאני יודע שהוא כאילו ממש לא אופנתי היום, זה עזר לי מאוד מאוד מאוד. עכשיו, זה עזר לי מאוד מאוד מאוד, לא מהסיבות שאתה לומד ב-MBA איך לנהל. דבר ראשון, מה שעוזר לך מאוד לנהל, במיוחד לאנשים שיש להם תארים מאוד מתקדמים במדעים, זה השיטה השונה לגמרי
לניתוח ולהסתכל על דברים. זה לוקח אותנו מהעולם המאוד אמפירי מדעי שמלמד אותנו, ואותי באמת בגיל 17 במשך 10 שנים בצורה מאוד מתודית לעשות דברים בצורה מאוד מסוימת ולהסתכל עליהם בצורה מאוד מסוימת באמת, וגם להיות מומחה על בדבר מאוד מסוים, לראייה הרבה יותר אינטגרטיבי, רחבה, עסקית, אסטרטגית, לא בגלל שיעור או קורס ספציפי כזה או אחר, אלא פשוט בגלל החוויה. והדבר השני שיש בחוויה של ה-MBA זה החשיפה לסטודנטים אחרים ב-MBA, שהוא שוב, אנחנו, למי שמתקדם בעולם המדעי, אנחנו נמצאים בחממה מאוד מאוד חד גונית של אנשים שמאוד מאוד דומים לנו. אוקיי? למרות שהם נראים לכם שונים, הם מאוד מאוד דומים לנו. כשאתה עושה MBA, ואנחנו גם מאוד מקפידים על זה בחתך אוכלוסייה שאנחנו לוקחים ל-MBA שלנו במכללה למינהל, אתה לומד עם אנשים נורא מגוונים, ומכיוון שכל העבודה נעשית בקבוצות ופתרון של case studies וכאלה, זאת ההעשרה האמיתית, זה מה שהופך אותך להיות מנהל יותר טוב, היכולת לעשות אינטגרציה של דעות שונות וחוויות שונות וניסיון שונה, לדעת לנהל סיכונים ולדעת להבין פרספקטיבות, זה דברים שאנחנו לא לומדים בהכשרה המדעית שלנו. אז זה לא בהכרח הקורס במימון או בשיווק או בפטנטים, זה גם, אבל זה בעיקר החוויות האלה של ללמוד לחשוב אחרת, וגם לחוות את התהליך הזה עם אוכלוסייה שהיא יותר מגוונת. נעבור לשאלה שלישית. עוד שאלה משאירה. On a practical level, can you recommend a similar bio-MBA program in the US? לתוכנית שלנו יש שיתוף פעולה עם תוכנית הביו-MBA של הופקינס, ג'ונס הופקינס. יש כמובן תוכניות ביו-MBA לכל Ivy League School שאתם יכולים לחשוב עליהם, להרווארד, ל-MIT, לסטנפורד, לקרנגי מלון, אני לא יודע לגבי נורת קרוליינה, ואני אשמח לבדוק לה, אבל אני חייב להגיד, התוכנית שלי, שאני הקמתי לפני 4 שנים מביו-MBA, אבל התוכנית שאני עשיתי, כמו שגיל סיפר לקראת סוף הפוסט-דוקטורט שלי, הייתה MBA רגיל, ולכן אם אין ביו-MBA בסביבה שלך, אני הייתי ממליץ ללכת ולעשות MBA רגיל. טוב. Can you explain the logic of developing medadoxin, an approved drug, to a new indication if I understood correctly? מיאיר, יאיר בניטה. אוקיי, יאיר. אז אני לא יודע בדיוק למה אתה מתכוון. האם אתה מדבר על המעבר הראשון שעשינו ממוצר למחלות כבד שלא ידעו מה המנגנון שלו לשכרות, או מהכישלון בניסוי שלנו לשכרות לחשיבה על ADHD. לגבי החלק השני, אני אמרתי לך, הרעיון היה, אנחנו עשינו ניסוי לדבר אחד, והוא נכשל, אבל הממצאים שלנו באותו ניסוי הראו שיפור משמעותי, בלי הפחתה בכמויות האלכוהול בדם, על יכולות הקשב, ולכן ההימור היה, שאולי התרופה בכלל עובדת על המוח ועל יכולות הקשב בלי שום קשר לאלכוהול, ופשוט עשינו ניסוי כדי לבדוק. חלק מהגמישות המחשבתית שמאוד מאפיין סטארט-אפים ישראלים וקצת פחות חברות אמריקאיות, זה היכולת הזאת לזרום, היכולת הזאת לא להתקע עם הנחות היסוד שלך על מה התרופה עובדת ולמה היא אמורה לעבוד, ואם היא לא עובדת אז משהו לא בסדר, אלא להסתכל על הדאטה בצורה אובייקטיבית, אפילו בצורה קצת מרוחקת, זה גם, אגב, דבר שלדעתי אתה לומד בתוכנית הלימודים של ה-MBA, ואף פעם לא בתוכנית הלימודים של המדע, בצורה קצת מרוחקת, ולהגיד, אוקיי, זה לא עבד, אבל מה כן יש לי פה? אתה יודע, כשאנחנו עושים Western Blot למשהו, אז או שזה עובד או שזה לא עובד. אין דאטה, ואתה מסתכל עליו ואומר, מעניין מה זה אולי מרמז לי, מה זה יכול להגיד לי. זה הכל hypothesis driven. זה הכל, זאת ההיפותזה שלי, האם אוששתי או שללתי. החשיבה העסקית היא לא hypothesis driven.
החשיבה העסקית היא להסתכל מסביבך ולמצוא את האמת ממאות או אלפי אובזרבציות שונות, שזה גם קצת מדע, אבל זה סוג המדע שאנחנו לומדים בהתחלה ואנחנו קצת שוכחים ככל שאנחנו מתקדמים במדע. השאלה הבאה שלך, רגע, אופס, קפץ לי. What should we as scientists think about before choosing to go for a management position, especially if we love the science part? הדבר הראשון שהייתי אומר זה, אני גם אוהב את ה-science part. עכשיו השאלה היא, איזה חלק בסיינס אתה אוהב? אם אתה אוהב את החלק היישומי בסיינס, אז אתה יכול ללכת לתפקידים של ניהול פרויקטים, או ניהול מוצרים, או ניהול מו"פ. אם אתה אוהב את החלק הרטוב של הסיינס, אז אתה צריך ללכת למו"פ כאילו ולהיות ממש חוקר. בארץ האפשרויות האלה הן, הייתי אומר, מוגבלות עד אפסיות. אין בארץ מחלקות מו"פ רטובות גדולות, למעט ב... אני חושב, 3 או 4 חברות. אין. אתה צריך תמיד או להישאר בעולם האקדמי, או להבין שאתה לא תמשיך לעשות ניסויים רטובים עם פיפטורים וג'לי. כי זה לא קיים. זה לא כמו בארצות הברית, שכל חברות הפארמה, 100 בינוניות ומעלה, יש להם מחלקות מו"פ רטובות, ואנשים יכולים להתפרנס בכבוד ולהרוויח ולהתקדם כמדענים. אוקיי? אז אני חושב שאתה צריך להיות כן עם עצמך ולהגיד מה אני אוהב במדע, ולמצוא בתפקיד הניהול את הדברים המשלימים. עכשיו, אני מאוד ממליץ להתנסות, להתנסות בפוסט-דוק בתעשייה, או להתנסות בכל מיני דברים שיחשפו אותך לכל מיני אספקטים. אנחנו בפיתוח האקדמי שלנו בעולם הביו לא נחשפים לתעשייה מספיק. ממש לא. אני כדוקטורנט ב-NYU, זה היה כמעט טבו, וכפוסט-דוק במכון ויצמן זה היה פשוט לא קיים. ואני יודע שבאמריקה זה אחר, אני גם מכיר את הסיפור של גיל והחשיפה שלו לעולם הזה בארצות הברית, וכמובן יש לי חברים רבים שעשו את זה ועובדים בתעשייה בארצות הברית, אבל אני חושב שחשוב להתנסות. אוקיי, שאלה מבוריס. מלוס אנג'לס, בוקר טוב בוריס, צהריים טובים כבר. דיר ירון, I'm impressed with your achievement. It's very unusual that a single person offers a fully functional company at NASDAQ. אני מסכים, ככה גם כתבו בגלובס בישראל. My question relates, רגע, to the biotech industry in Israel. Do you think there's any benefit in establishing and developing a company in Israel? How people can exploit these benefits or entrepreneurs should aim at doing business in the US? Okay. אני מאמין מאוד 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 גדול בתעשייה הביוטכנולוגית בארץ. כפי שאתם בוודאי מתארים לעצמכם, ההזדמנות להעביר את הקוברה לארצות הברית קיימת, תמיד הייתה קיימת, ואני מאמין מאוד גדול ולהשאיר אותה בארץ. היכולת של חברה כמו אלקוברה עם 13 איש להישאר גמישה ויצירתית ולפעול בשריפת מזומנים מאוד נמוכה, ובעצם להפנות את כל המשאבים הפנויים לפיתוח וליצירתיות ולחדשנות, היא בגלל שאנחנו בישראל. קיום על אלקוברה בארצות הברית, ויש לי כבר חצי שנה חברת בת אמריקאית עם 3 עובדים, היא אוטומטית הייתה הופכת את החברה לאיטית יותר, כבדה יותר ויקרה יותר. אז אני מאמין מאוד גדול בלקיים את העשייה הישראלית. אבל, ויש כאן אבל ענק, שאם אתם תעשו קצת עליי גוגל, אתם תראו שאני משתדל להתבטא גם בעיתונות המקומית, באופן מאוד ברור לגבי זה. התעשייה הביוטכנולוגית בישראל סובלת ממה שאני קורא ישראליות. מה זה אומר? במקום לנצל את הגמישות והיצירתיות והעלויות הנמוכות כדי לעשות מדע ברמה עולמית, פיתוח ברמה עולמית, ניסויים קליניים טובים, ניסויים פרקליניים טובים, להתנהל בצורה אחראית עם התקשורת, עם המשקיעים, אתה מקבל את איכות הפחות טובה של ניסויים, פחות ביקורת, פחות מטופלים,
פחות מעקב אחרי מטופלים, פחות התצמדות לתנאי GMP, GCP, GLP, פחות השקעה בפטנטים, הכל פחות. והטריק בלקחת את התעשייה הישראלית לרמה שבה אני מקווה שעל קוברה נמצאת בה ותמשיך להימצא בה, וחלק מהסיבה שעל קוברה נסחרת ב-250 מיליון דולר, כאשר חברותיה הישראליות שנמצאות בפיתוח נסחרות בשווים קצת יותר נמוכים לטעמי, זה כי אנחנו מהיום הראשון הדגשנו שאנחנו מנצלים את היתרונות של ישראל מבלי להיכנע למגבלות של ישראל. אני רוצה שנייה לעשות סקיפ לסלייד הבא, לסלייד 7, שתראו את ההנהלה ואת חברי הדירקטוריון של ישראל. וזה גם לעשות לי קצת פרופגנדה גיל ביו אברוד. אני מנכ"ל החברה, סמנכ"ל ה-Chief Medical Officer, המנהל הרפואי הראשי של החברה, דוקטור ג'ונתן רובין, שיושב בפילדלפיה, הוא רופא ילדים שבשבע שנים האחרונות היה מנהל רפואי ראשי בחברת שייר, שהיא החברה המובילה בתחום ה-ADHD בארצות הברית. מנהל המסחור, ה-Chief Commercial Officer, דיוויד בייקר, עבד 10 שנים בשייר לפני שעבר לאלקוברה, ולפני זה עבד 15 שנה במרק. תומר ברקוביץ', שאני גאה להגיד שעלה לארץ לפני 3 שבועות כדי, לא עלה, חזר לארץ לפני 3 שבועות כדי להיות סמנכ"ל הכספים של אלקוברה, נסע לארצות הברית, השלים את הדוקטורט שלו בקולומביה במימון, אחרי זה עבד במשך 8 שנים ב-JP Morgan, כבנקאי, הרוויח מה שאני כנראה בשנה, מה שאני כנראה הרוויח ב10 שנים, ובכל זאת הייחודיות בהזדמנות באלקוברה החזירה אותו לכאן, והיום תומר יושב כאן במשרדים בתל אביב, הוא ואשתו ושני ילדיו חזרו לארץ, ואני מאוד גאה בזה. אין כאן על הסלייד הזה דוקטור ערן הררי, דוקטור ערן הררי רופא פסיכיאטר מבוגרים, שעזב את הארץ ועבד בפייזר בניו יורק, וחזר לפני חודשיים, ב-1 באפריל, כדי להיות סמנכ"ל האסטרטגיה הקלינית, VP Clinical Strategy באלקוברה. יש לנו 2 עובדים בכירים שחזרו בחודשיים האחרונים מארצות הברית, כדי לקבל תפקידים ראשיים באלקוברה. אני אוהב להחלט את אלקוברה באנשים ש... מצד אחד יש בהם את הניצוץ הישראלי היצירתי האמביציוזי, ומצד שני עשו בית ספר במוסדות המדהימים בארצות הברית. בתור אחד שגר שם חצי מהחיים שלו, אני יודע להעריך את היתרונות והחסרונות במישהו שעבד ב-JP Morgan או מישהו שעבד בפייזר או בשייר. חשוב לי מאוד שאנשים האלה יוטמעו בתרבות הארגונית של אלקוברה, שהיא תרבות ישראלית, ועדיין אני יודע להעריך את זה, ואני חושב שזה בעצם השילוב המנצח, חברה ישראלית שהנהלה שלה בנויה מאנשים שיש להם ניסיון רב לאומי, רב שנתי, איזושהי פרספקטיבה מאוד אחראית, חזון ארוך טווח, אבל מצד שני שיש להם את אותו ג'וק יזמי והתלהבות שמה לעשות, מאפיין אותנו כעם ישראלי. יאיר, אתה חושב שמתדוקסין לא תרופה של אלקוברה? לא, אתה צודק, מתדוקסין אינה תרופה של אלקוברה, רק מתדוקסין הייתה תרופה שטיפלו בה למחלות כבד שומני, ואף אחד לא הבין מה המנגנון שלה, והיזמת של אלקוברה, דוקטור דליה מגידו, חשבה שהמנגנון הוא מנגנון שפועל דרך אותו אנזים אלכוהול דהידרוגנז, ולכן החליטה להשתמש במולקולה הזאת כדי לבדוק את האינדיקציה המקורית, שהייתה אותה אינדיקציה של אנשים שיכורים. אבל כמובן שמאז הדברים התגלגלו, הפטנטים של אלקוברה היום מגנים בעצם על השימוש של... השימוש במתדוקסין לכל מיני הפרעות קוגניטיביות, כגון אוטיזם, דמנציה, סקיצופרניה וכמובן ADHD,
וגם מנגנון השחרור המיוחד של התרופה מהקפסולה. התרופה עצמה היא מאוד מציסה במים, יש לה זמן מחצית חיים של 45 דקות, שזה כמובן לא רלוונטי לאנשים עם הפרעות קוגניטיביות, ולאלקוברה יש פטנט על גלולה שבעצם עושה שמשך הפעילות של התרופה תהיה למהלך יום שלם. אז הפטנטים של אלקוברה לא על, הם לא על המולקולה עצמם, כמו שאתה אומר, אנחנו לא המצאנו את המולקולה, אלא היא על השימוש, מה שנקרא use patent, ועל ה slow release pharmacokinetic של המולקולה. יש לנו שני פטנטים כרגע כבר מאושרים באמריקה, שהתוקף שלהם הוא עד 2032, וכמובן אוסף נוסף של פטנטים בשלבים שונים של פיתוח. ירון, דבר אחד, יש לנו עוד 4 דקות, אז אולי ניכנס לסיכום? בכיף, אני, מה שאני מציע זה אם מעניין אתכם לשמוע על אלקוברה, אז יש באתר שלנו www.alcobra-pharma.com מצגות וויבקאסטים ווידאויים וסרטונים קצרים וארוכים. אני הייתי מאוד מאוד שמח אם הייתם נכנסים ושולחים לי פידבקים ושאלות נוספות על הסיפור. אני חושב שהסיפור של אלקוברה הוא מדליק, אנחנו נמצאים בעיצומו של ניסוי פאזה שלישית ב-300 מטופלים רב מרכזי באמריקה ובישראל, שיכול להפוך את החברה הזאת להיות החברה המובילה בעולם בתחום הטיפול התרופתי בהפרעות קשת, וגם בהפרעות קוגניטיביות אחרות. בסלייד האחרון, אני אריץ מהר מהר קדימה, יש את האימייל שלי. רגע. ובאמת, אני אשמח לשמוע מכם, אני מאוד מאוד שמח על על ההזדמנות ועל ההזמנה. אני חושב שישראל כמובן תרוויח אם מי מכם יחליט בכל זאת לחזור ולעזור לנו פה לפתח את התעשייה שלנו, וזהו, שמורו על קשר. טוב, אז תודה, באמת תודה רבה לירון, זה באמת דוגמה מאוד יפה על יזמות ועל איך אפשר לעשות המעבר מ פוסט-דוק להיות בתעשייה ולהיות גם למנכ"ל חברה ולהגיע לנאסדק, אז זה מראה שאפשרויות הן בשמיים. אז אני מקווה שכולכם נהנתם, וניפגש בקרוב בוובינר הבא. תודה רבה, ירון. תודה לכולם. ביי, לילה טוב.